אמנם זה וידאו, אבל אי אפשר להריח את הריח, אבל המטעמים של גדי בידיים של הראל זה משהו הרכב מנצח. כן, כן. אח יא רב, יא רב, אח יא וול, יא וול, איפה, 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 ארץ ישראל, ארץ ישראל. המוזיקה ברכב של גרבילים, 4 בבוקר, רמת הגולן, כל כלבים בחוץ. בוקר טוב, אותה אתם בשידור ישיר, לא מה? לא. המוזיקה של הגרבילים, היא לא שומע רואים על הבוקר. אמרתי מנת קוד, לא? צריך להתעורר, גרבילים. רק אתה יודע מה זה, בוקר טוב. מה מצבנו על הבוקר? יש מטעמים, יש סנדוויצ'ים שלי, חביתה, הגיע צ'יפ קוק, גם הוא אוכל. חבר'ה, הטבח היחידי שאוכל את האוכל שלו. כמה טבחים אוכלים את האוכל של עצמם? טוב, שיהיה בתיאבון.